כן. כמה? כן. תודה רבה. Thank you.
בשביל זה עשיתי גם טלפון של הבית, אני אתן לך אותו. נכון. רציתי לשתף אותך במשהו. אז דניאל בחרה את נעמה. נעמה ברדיו. Thank you.
כולם לומדות, כולם לומדות. אני אגיד לך מה זה, מה זה חשוב, כאילו, במיוחד עכשיו בתקופה של הזום, בתקופה הזאת של הקורונה, כאילו, תדעת, זה יותר חזון, יותר מצוירות, חופות, בעניין גם תופעות, מעניין, חיות המצוירות. Thank you.